שלום לכולם, כולם כבר הגיעו, אני רואה האחרונים עוד מתיישבים, מה קורה? אנחנו נמצאים ברפפורט בקומה 13, יש לנו פה גם קהל קטן, וגם יש פה את זאב ממזלית, הקולגה שלי שיעביר את החלק השני. אני מקווה שאתם נוח לכם בטלפון או במחשב, אני רוצה להתחיל, אז השעה 11 בדקה, וזה כבר דקה איחור מהלוז. אז קודם כל, יש סטנדאפיסט שקוראים לו דניאל כהן, מכירים אותו? דניאל כהן הוא סטנדאפיסט יחסית מבוגר, שאותי הוא מאוד מצחיק, והוא נוהג להתחיל כל הופעה שלו, והוא עושה ברוך השם הרבה הופעות, בתפילה. הוא אומר בואו נתחיל קודם כל בתפילה לחזרת החטופים, שהחיילים יחזרו לשלום, שיהיה החלמה לפצועים, אז גם אנחנו ככה נתחיל, באמת בתפילה שכל החטופים שלנו יחזרו והחיילים יחזרו לשלום, בטח עם כל התמורות שקורות לנו בכל האזור, ומה שקרה הלילה, אז בוודאי שזה זמן טוב להתחיל בתפילה לשלומם. אמן. טוב, המצגת שלי הולכת להיות מאוד פשוטה וקלה, אין פה רקע, אין פה תמונות, אין פה אפקטים, לקחתי סקרין שוט מתוך הרפנט, וזה מה שאנחנו נעשה ונראה לכם, הדברים פשוטים. אני רוצה להתחיל קודם כל ולהגיד תודה רבה לצוות של רפנט, אני חושב שכולכם מכירים את שרית, עבדה איתנו ב-GIA, עכשיו ממשיכה ונותנת שירות משובח ברפנט, כל הדברים בשוטף, מאוד אכפתית, אז כל מי שיש לו משהו ברפנט, תמיד מוזמן לבוא לשרית, לפעמים היא נמצאת במשרד, לפעמים היא עובדת מהבית, אבל היא תמיד זמינה. חוץ מזה יש לנו את הודיה, גם היא כבר שנים ברוך השם ארוכות איתנו, והודיה היא בעיקר פרויקטים מיוחדים, הודיה זאת שמרכזת בעיקר את הטיפול ב-Buy Now, אז גם את השם שלה בטח קיבלתם בוואטסאפ, ומי שיהיה לו שאלה, בעיה, מוזמן לפנות להודיה, להצטרף וכל הדברים האלה. מה עוד אני יכול לספר לכם? סגרנו אוקשן ביום שישי שעבר, ברוך השם היה לנו אוקשן מאוד מוצלח וגדול, מי שלא מכיר את האוקשנים שלנו, מוזמן ליצור קשר עם חן, ולהצטרף לאוקשנים שלנו, לקנות אצלנו סחורות. אז בואו נתחיל. אם כבר, אגב, רק אם אני אגיד עוד משהו, אנחנו נמצאים בתחילת דצמבר, ב1 בינואר עולים המחירים של הרפנט, זה אומר שהחל מ1 בינואר תשלמו יותר, אז מי שרוצה לחדש עכשיו, כדאי לכם כבר לחדש בדצמבר, לפני שהמחיר עולה. אינטרס שלכם לחסוך את העלאת המחיר, לא העלאה דרמטית, אבל כדאי לשלם עכשיו ולחסוך את העניין. טוב, אז בואו נתחיל. אני רק אגיד גם תודה רבה לאנה, מהצוות הטכני שיושבת פה איתנו ועוזרת לי. אז בואו נתחיל, מה זה Buy Now? Buy Now, תשמעו כנו, אנחנו רוצים למכור יהלומים ברפנט דרך רפפורט. בואו נתחיל דווקא בצד של המוכרים, כן, גם הקהל שיושב פה, מי שהגיע לפה, וגם הרבה שאלו אותי כששמעו שיש את המצגת הזאת, איך הופכים להיות מוכרים ברפנט, כי זה דבר חדש. אז ברפנט Buy Now, מה אנחנו צריכים בעצם לעשות כדי להיות sellers ב-Buy Now? דבר ראשון, חתימה על טפסים, יש איזשהו טופס מסודר, התחייבות שלכם, האבנים כשרות, האבנים מסודרות, לא אבנים רוסיות, כמובן לא סיזי, לא CBD וכאלה. דבר שני, התחייבות שהאבן באמת נמצאת כאן ועכשיו, זמינות אמיתית, אם נתתם אבן בממו, היא לא יכולה להיות ב-Buy Now, אם האבן נסעה לחוץ לארץ למקום אחר, היא לא ביד שלכם, אז זה לא שייך. רק אבנים שהם באמת זמינים כאן ועכשיו ביד שלכם, בכספת שלכם, מעודכנות, יכולות להיכנס ל-Buy Now. דבר שלישי, המחיר של ה-Buy Now יהיה או המחיר ששמתם ברפנט, או זול יותר, אוקיי? לא ניתן לשים מחיר כמובן גבוה יותר ל-Buy Now. תכף נדבר על איך מעלים את הסחורה. לוח זמנים איך זה עובד. שמתם אבן ב-Buy Now, קיבלתם פנייה מרפפורט. אז קודם כל, אחרי שכתבנו לכם וקיבלתם פנייה, אתם צריכים לשים את האבן להולד ליומיים. זה אומר שאנחנו פונים עכשיו לבן אדם שכתב לנו שהוא רוצה את האבן, נניח שזה בארצות הברית, אנחנו כותבים לבן אדם, אתה רציני, זה המחיר, נאשר, קונפרמיישן סופי וכולי, אתם שמים לנו את האבן ליומיים. אחרי זה אנחנו מבקשים מכם להביא את האבן אלינו ליהלום 13, יש לנו פה צוות גמולוגים, הם יבדקו את האבן, לזה אנחנו נקדיש יום עבודה אחד, זה אומר שהאבן עכשיו עסוקה 3 ימים. יומיים שביקשתם מכם לשים את האבן עבורנו בהולד, יומי עבודה, כל מה שמדבר זה יומי עבודה, ויום אחד בדיקה אצלנו. אחרי יום אחד שנתנו קונפרמיישן, האבן עברה QC, האבן מתאימה לתעודה, אם הלקוח ביקש לדעת אם יש לה שחור בלוח, אנחנו נענה לו, אם הלקוח אמר קונדישן שאין לה קלאודיה, אנחנו נענה לו וכולי, ובמידה ויש אישור, אחרי, שימו לב, יומיים ועוד יום אחד, 3 ימים, אנחנו אומרים לכם אישור, קיבלתם אישור, אתם נותנים לנו אינבויס, רפפורט ישראל, במקרה שלנו כמובן, ישלם לכם ישירות, מתי? יום חמישי הבא, כלומר אם הבאתם לי את האינבויס ביום שלישי,
ביום חמישי אחרי שבוע ויומיים, הבאתם לי את האינדקס ביום ראשון, יום חמישי אחרי שבוע ו4 ימים, יום חמישי השני מיום הוצאת החשבונית. תלוי בכם, אם אדם ימרח עם הוצאת החשבונית שלו מיום רביעי ליום ראשון, אז היום חמישי יהיה אחרי שבוע, כמעט שבועיים, אוקיי? זה הלוז, אין פה שום דבר ארוך, אנחנו מנסים כמה שיותר לצמצם את הלוז, כדי להיות באמת on top of it. קיבלתם פנייה מאיתנו, תביאו את האבן, נבדוק אותה, נדווח לקונה, נקבל אישור, בום, תציעו לנו אינבויס, חמישי שאחרי זה כסף אצלכם בחשבון, העברה מרפפורט. איך הולכים להיות מוכרים בעיניים? אוקיי, במידה וכמובן חתמתם על הטפסים, אז הטפסים שלנו פשוטים, לא מסובכים. מה עושים? שתי אפשרויות. אחד, אני רוצה שכל היהלומים שלי יענו ל-Buy Now. כל האבנים שלי יענו ל-Buy Now, זה אומר שכל האבנים שלי בישראל ו-GIA יענו ל-Buy Now, וככה אני לא צריך לחשוב פעמיים. פשוט, אני לא צריך לסמן איזה אבן אני רוצה למכור ב-Buy Now, או אבן אני לא רוצה למכור ב-Buy Now, כל האבנים עוברות ל-Buy Now. אפשרות שנייה, אם אתה רוצה, סליחה, רק מוכר כמובן, אתם צריכים להיות זמינים. אני כבר ראיתי כמה פעמים אנשים ברפנט, שאומרים לי, קיבלתי פנייה שבוע שעבר ועוד לא חזרתי אליה. לא, אני מכיר אנשים שעונים תוך דקות, ככה כמו שאתם רוצים שיענו לכם, ככה אנחנו מצפים שאתם תענו לנו, או לכל אחד שפונה לכם ברפנט. העמלה של רפפורט זה מעבר למחיר שביקשתם. כלומר, לצורך הדוגמה, אם אדם יש לו אבן שהטוטל, אני מדבר בטוטל, $1,000, תוסיפו $15, זה 1,015, תוסיפו עוד 3%, זה בעצם יוצא 1,015 כפול 1.03, ובערך $1,046, זה מה שאנחנו נמכור את האבן, לכן נעביר לפי המחיר שכתבתם, לפי $1,000 טוטל. אוקיי? עכשיו גמרנו עם זה, אני אגיד עוד מילה, סליחה. האפשרות השנייה זה להחליט לסמן לה חלק מהאבנים, אוקיי? אדם שיש לו חלק מהאבנים שהוא רוצה לעלות לבעיניו, יכול פשוט בקובץ שהוא מעלה אלינו, בין אם הוא מעלה באוטומט, בין אם הוא מעלה ידנית, הוא יכול לעשות שם אוסף buy now price, אוסף ל-buy now, וכך הוא יעלה את האבן. הניסיון שלנו עם המוכרים ההודים שכבר עובדים ומוכרים לנו, גם בישראל וגם בארצות הברית, זה תיכנסו לזה, מה יש לכם להפסיד? אני באמת אומר, בתור אחד שמכיר אתכם, ולא מעט, אין מה להפסיד למצוא בבעיה. אתם יכולים לתת אפילו מחיר נמוך יותר מהמחיר שלכם ברפנט, ואז תקבלו אולי עוד פניות. אבל לפחות נשים את אותו מחיר שיש לכם ברפנט, ויהיה לכם פנייה מקונה, הכסף מרפפורט, הטיפול שלנו, אנחנו לוקחים איתם את האבן, אנחנו בודקים אותה, אנחנו משגרים אותה לארצות הברית. זה שגר בשטר. שמת פעם אחת, תן לי להיות מוכר בביי נאו, משם רק רפפורט מטפל, והכסף זה מרפפורט בישראל. לא העברה מארצות הברית, לא קרדיט, לא כל מיני שטויות. כל עוד אנחנו נותנים לכם אישור שהאבן באמת מתאימה לתעודה, ועשינו את הבקשות של הקונה, ותכף נדבר על זה, על הכובע של הקונה, זה השקופית הבאה, אבל כל עוד אנחנו כרפפורט בישראל, לקחנו מכם אבן, אישרנו את מה שאמרתם לנו, כלומר אמרתם שהאבן היא לא מילקי, והאבן היא לא מילקי, והיא לא BGM ואין בבראוניש, אמרנו את זה לקונה, הוא נתן מזל, בום, אחרי שבוע וחצי בערך, כסף אצלכם בחשבון לרפפורט בישראל, בלי שטויות, בלי עמלות, הכי פשוט שיש. העדיפות הזו שנותנים גם לישראל בתור המקום השני בעולם להיות מוכרים, זו פריבילגיה ישראלית, בזכות באמת הצוות ברפפורט שהוא בעיקר ישראלי, ורפפורט שהוא בעיקר גם. בואו נמשיך לשקופית הבאה, איך קונים אבנים בבית. מסך החיפוש של רפפורט, אתם מכירים אותו של הרפנט, אנחנו כבר נמצאים בפנים. אני רוצה להכיר לכם כלי שאתם אולי לא מכירים, חלק בטח מכירים. אפשר להתחיל לחפש פה ולעשות ראונד, חצי קרה טריפל אקס ליין, אבל אם אדם רוצה לחפש ישר טריפל אקס ליין ויודע מה הוא רוצה פחות או יותר, הכלי הזה טרייד סקרין, הוא כלי מולה שפשוט נותן לכם במרווח אחד, מקראטים עד 3 קראטים, תסתכלו, סתם ניקח את ה-DIF זה הכי קרוב אליי. ב-DIF יש 221 אבנים, אנחנו מדברים רק טריפל אקס נע, 221 אבנים, זה השווי שלהם, 2,800, האבן הכי זולה היא במינוס 48, והאבן הממוצעת היא מינוס 31, הממוצע. אוקיי, אפשר לעשות גם לגדלים מעל, אפשר לעשות לגדלים מתחת, פשוט גדלים למעלה. זה מסך טריידסקייל, כל החיצה במסך הזה, נניח ב-F VS1, אם אני אלחץ על הריבוע הזה, אני אלך לחיפוש של קראט F VS1 טריפל אקס ליין. אפשר כלומר לעשות את זה מודיפייר, אבל אם אדם רוצה לקבל בשנייה מידע, יכול להגיע לפה בלי להתחיל להזין נתונים, טריפל אקס ליין. עוד משהו שכבר אמרתי שאם אני עושה מצגת אני אלמד, אז הנה מסך החיפוש הרגיל. אם יש את החיפוש שאני תמיד עושה, נניח שאני תמיד מחפש
אבן חצי קרת טריפל אקס נאן, עגולה, אוקיי? אז פעם אחת אני שומר את זה בחיפושים שמוריים, ואז לא save search, ותראו אני עכשיו בוחר את החיפוש הזה, ובשקופית הבאה, הנה העליתי את החיפוש השמור שלי, עגולה חצי קרת HV2, ולמדתי כתבתי כבר גם טריפל אקס. אוקיי? מה הוספנו כאן במסך הזה שלא היה לפני שהכנסנו את הבעיה? הוספנו את הכפתור הזה. ברירת המחדל זה כמובן all רק diamonds, אבל אפשר לעשות only buy now diamonds. עכשיו עשיתי חיפוש ומצאתי אבנים שהם חלק עם buy now וחלק בלי buy now. איך אני יודע אם הם buy now או לא? הסימן הזה. והכפתור הזה. שימו לב, האבן מתחת האבן הזאת, אין את הסימן שנוסף לעגלה, ואין את הכפתור של buy now. אם תרצו אני אראה לכם בעוד שקופית, אפשר לראות בשקופית הזאת גם כן, שמכל האבנים שפה למעלה, הונג קונג שאין להם הרשאה לעלות, USA שעדיין אין להם הרשאה, הנה האבן ההודית, אפשר להוסיף אותה לעגלה, היא האבן של הביי נאו. עכשיו אם אנחנו מסתכלים באייטם שהוא פופולרי, ההפרש בין האבן הכי זולה, שתמיד היא קצת חשודה, לבין האבן הזאת, הוא לא הפרש גדול כספית, כן, כאילו 50, בוא נזאת הכי זולה, בוא נגיד 55, 54, 53.3. כלומר, ההבדלים פה הם לא גבוהים, ובביי נאו, הכל הולך לראש של רפפורט, כל הטיפול, כל הכאב ראש, מול רפפורט, אוקיי? אז אני רוצה את האבן הזאת, אבל אני עושה מודיפייד, כי אני רוצה לראות את כל האבנים שלה. אז אני עכשיו עושה only buy now diamonds, כי אני ראיתי כבר שאני יכול לקנות אבן, ואחר כך אבן משל של כל האבנים. אז אם רפפורט לוקח על עצמו לטפל, אוקיי, יותר טוב, תודה רבה. אם רפפורט לוקח על עצמו לטפל לי ביבוא ובמשלוח ובקיוסי, הוא יבדוק שהאבן היא לא בראוניש, או שיבדוק שהאבן היא מתאימה לתעודה וכל הדברים האלה, אז אני עכשיו רוצה only buy now. והנה, תראו כל האבנים האלה, כמו שאומרים, כתוב פה show buy now diamonds only, אוקיי, זה עברנו כאילו לקו הזה, ולכולם יש את הסימן של האוסף לעגלה. עכשיו כשאני נמצא פה אוסף לעגלה, אני יכול לבחור איזה אבן שאני רוצה. שוב, גם פה אין איזה הבדלים שמיים בארץ, כן, אנחנו מדברים על אבן חצי קרת HV, סטוט טריפל אקס נאן, פיינט, אז זה $529, וזה 555, וזה כבר 600, אז אני יכול להחליט מי אני רוצה ועם מי אני רוצה, אוקיי? כן, נניח שבחרתי את האבן מסוימת, בחרתי את האבן הזאת, אוקיי? אני מוסיף אותה לעגלה, ביי נאו. חשוב מאוד לדעת, אחרי שאני עושה את ביי נאו, זה עוד לא אומר ששמרו לי את האבן, זה עוד לא אומר שקניתי את האבן, לא עשיתי כלום, הוספת אבנים לעגלת הקניות אינה מהווה עדיין קנייה או שמירת האבן. גם לראש שלכם כמוכר, שתדעו, יכול להיות שלקוח עשה את זה ועשה אחורה, אתם לא תקבלו את זה התראה, שום דבר. אני אכניס את המיקרופון ביד, תודה גיל. גם נראה לי. מקווה שעכשיו זה טוב יותר. טוב, אז אחרי שאני הוספתי אבן לעגלה זה עוד לא אומר כלום, גם המחיר הסופי תלוי במשלוחים, ותראו מה כתוב כאן למעלה. יש לנו פה את המחיר טוטל, זהו, אין לזה שום תוספת, המחיר שכתוב זה המחיר שתשלמו. טייפ ספיישל QC אינסטרקשן, יוסי רוצה שנבדוק אם זה בראוני, זאב רוצה שנבדוק אם בלק סנטר, כל אחד מה שהוא רוצה. אוקיי, אחרי שכתבתי מה אני רוצה, אני עושה add to cart ומוסיף את זה לעגלה. שלב הבא, בבקשה, אני כבר הוספתי 3 יהלומים לתוך העגלה שלי, כל האבנים הם פחות או יותר אותו דבר, אני עושה פה מחרוזת, אני עושה פה איזה נקלס, 56 נקודות, 66 נקודות, 57, כמובן, כרגיל, אתם הקונים, אתם הכי טובים, אתם תותחים. אנחנו מראים פה רק את הדוגמה, העבודה של בחירת היהלומים אתם עושים. סך הכל, כל 3 היהלומים האלה אני רוצה, עכשיו הגעתי לשלב הזה, ופתאום אני רוצה להעיף אחת, אני לוחץ על הפח אשפה ומעיף את האבן, גם פה עדיין לא המשכתי ולא עשיתי קנייה, שימו לב, פה מופיע לי בעגלת הקניות שלי 3 יהלומים, וגם פה יש לך מאוד מפורט, פשוט וקל, total value, total משקל, הכל פיקס. שלב הבא, הגענו עכשיו לסוף, שיפינג אדרס, לעמית, שוב, כל הפרטים, כמה אתה רוצה, continue, והנה הגענו ל-buy now, זה גם מופיע פה בלחיצת יד, פה עשינו סקשן טאב מיוחד, buy now, קניות ומחירות, הכי קל לעקוב, ברפנט זה באמת פשוט מאוד, וזהו. אני רציתי להראות עוד דוגמה אחת, של אבן פחות יקרה, אבן יותר יקרה, שלא תחשבו שזה משתלם רק באבן זולה. כלומר, פה ראינו אבנים של חצאים, אוקיי? שבאמת התוספת היא אולי $50, פחות מ$100, בסדר? אבל לקחתי אבן אחת שהיא קרת, ותגידו מה אתה מרוויח בזה שאתה מראה אבן קרת, אני אגיד לכם למה. אין ספק שהביי נאו טוב למישהו שקונה אבנים זולות.
אבן של $1,000, אבן של $500, וואלה, במקום להגיע למינימום $15,000 ולקבל משלוח חינם, ולקבל מייל במוצאי שבת ממלכה עמית, איך אתה רוצה להכניס את האבנים, וללכת לשלם פרומיל, ולשלם שער עולמי, וללכת למלכה עמית, או לברינקס, או לדור טו דור, כל השלוש חברות היפות והטובות האלה. במקום זה, אתם עושים קנייה ב-Buy Now, אתם מקבלים מאיתנו טלפון, מאשרים את הדבר הזה, מביאים לנו צ'ק חני, צ'ק רגיל, בעלות הכי נמוכה, במחיר שהראינו קודם, ואחרי שהמשלוח מגיע, אתם באים לפה ומקבלים את האבן. הקנייה היא מרפפורט בישראל, אנחנו קונים את זה מרפפורט בהודו. אוקיי, אז אתם לא מתעסקים לא במשלוחים, ולא בפרומיל, ולא בשער, ולא באינספקשן או תשלום פרומיל, שום דבר, כל זה אנחנו עושים. זה היתרונות הגדולים של Buy Now. קליק and buy, ממש כפשוטו, והכל שקוף. אין פה שום דבר שהוא נסתר, יש לכם את המחיר, יש לכם את הכל. לקחתי אבן קרת, וואלה, קרת GVS1, אפילו לא אבן כל כך זולה, המוכר רוצה עליה, מינימום 47.8, $3,749 טוטל. עכשיו מה אני עושה עם אבן כזאת, אם האבן נמצאת בהודו ואני בישראל? כמה אני צריך עכשיו לשלם? וואלה, אני חושב, אם אני זוכר נכון, בערך $250 יעלה לכם להביא אותה פה, תוסיפו $15 שער, תוסיפו פרומיל, תוסיפו. בא רב ואומר, חברים, הכל עליי. עזבו, אני בדקתי את האבן שהיא מתאימה, אתם דיברתם עם המוכר, גם אני אדבר עם המוכר, הוא יביא אותה למשרד, נוודא שהיא מתאימה לתעודה, נוודא שהיא לא חומה, עם זה שתגידו, נעשה דברים כאלה, תראו את התוספת. לקחנו 3,749, הראיתי לכם, אני שקוף, הוספתי $15, הכפלתי ב-1.03 ב3%, והגענו ל-3,877. כלומר, כל התוספת היא $128, והאבן אצלך בבית, לא בהודו במומביי, ולא מלכה, ולא ברינקס, ולא אף אחד. אתם רוצים את האבן אצלכם במשרד, אחרי שרפפורט פתחו את העיניים שלהם, וראו את זה. לכן, אני חושב שאדם שרוצה לקנות סלקטיבית, זה באמת קנייה הכי פשוטה לעשות את ה-Buy Now. אותו דבר תחשבו בראש של המוכרים, כשאתם המוכרים, שימו אפילו מחיר קצת זול יותר מהרפנט, לא תצטרכו להכיר את הקונה שלכם. אנחנו נכיר את הקונה שלכם, אנחנו נצא ממנו את הכסף, אנחנו נשלם לכם פה, אנחנו נעשה לכם מפה, ניתן לכם עוד צ'ק או העברה, אין לנו בעיה. לכן אפילו ב-Buy Now, אם עכשיו אני מעלה אבן ב-Buy Now, אני אשים איתי כמה אחוזים פחות, או כמה דולרים פחות, כדי שהקונה יבוא אליי, וישלם אולי אפילו פחות ממה שיש לי ברפנט, אני רוצה לתת לו אבל קרדיט, הוא משלם לי. זהו בגדול, האמת שבגדול עכשיו צריך לעבור למזלית, אבל בואו נבדוק רגע בצ'אט אם יש לנו איזשהן שאלות. אם יש למישהו שאלה, תודה למי שכתב לי שלא שומעים אותי טוב באמת, לקחתי את זה ביד, תודה שרית. אם יש למישהו שאלה, יכול לכתוב לי בצ'אט פה בזום, ולשאול כל שאלה שאתם רוצים. זהו, אני אגיד עוד משפט אחד לסיום. רפפורט נמצא כאן בבורסה ביהלום 13, כל שאלה, כל בעיה, תבואו, תדברו, אנחנו לרשותכם. זה בבקשה. בוקר טוב לכולם, נעשה בדיקה ששומעים אותי. אנחנו נעבור. בוקר טוב לכולם, עכשיו שומעים אותי. טוב, אז קודם כל אני שמח על ההזדמנות, קודם כל לשתף פעולה עם רפפורט, ותודה רבה לעמית על המפגש. והנה אנחנו מביאים איזשהו ערך מוסף ביחד לבורסה הישראלית, שאנחנו רוצים לעזור ולקדם ליהלומנים את האפשרות לעשות עסקים בדרכים חכמות, בדרכים שבעצם לא קיימות בכל מקום בעולם. אז בוקר טוב לכולם. אני זאב, אני המנכ"ל המייסד של מזלית, ומזלית היא בעצם קבוצת חברות שמעניקה שירותים פיננסיים ולוגיסטיים לתעשיית היהלומים הישראלית. גם אנחנו משרתים קרוב ל-800 עסקים בבורסה. אנחנו מעניקים 3 שירותים מרכזיים, שזה בעצם המרות מט"ח מקוונות, העברות כספים בינלאומיות בגין קניית יהלומים וגלם, וכמובן פתרונות אשראי לתעשיית היהלומים. ובעצם אנחנו נכנסים לאירוע של ה-Buy Now, Pay Later, לאירוע של ה-Pay Later. אני חושב שהערך המוסף של האגרגציה, הקונסולידציה של הפעילות דרך רפפורט, היא הדבר הבא בקניית יהלומים, בטח בכמויות, אם אתה רוצה לקנות מכמה ספקים, ויש שם מגבלות בעצם לצרף לחבילה ממספר ספקים, אז זה פותר את זה. 2, זה פותר את עשרות העברות המיותרות שאנחנו מבצעים, כי יש להם איזשהו מינימום, ובעצם משלמים במקום אחד אצל רפפורט, שזה מאוד נוח, זה גם חוסך כסף שמה, וכמובן כל נושא השילוח. ה-QA שעושים בעצם, ה-QC, ה-Quality Control שעושים על האבנים,
זה גם משהו מאוד חשוב, ובעצם אתה, מה שנקרא, קונה אבן שיש לה אבא, אמא, וכשסבא מגיע, גם סבא רפפורט מגיע. אז אני חושב שזה פתרון מדהים. איפה בעצם אנחנו רוצים להשתלב? אז קודם כל מזלית היא גוף MVPS, מזל Digital Payment Solution, זאת חברה הפיננסית שלנו, היא גוף מרושיין, מפוקח על ידי רשות שוק ההון, ביטוח וחיסכון במשרד האוצר, ואנחנו מחזיקים ברישיונות המתאימים, רישיון למתן אשראי מהמדינה ורישיון למתן שירותים בנכס פיננסי. ובעצם כגוף מפוקח ומרושיין עם היכרות מעמיקה בתעשיית היהלומים, אנחנו בעצם רוצים להציע מוצר נוסף, מוצר חדש, שיפתור את נושא ה-pay later, התשלום המאוחר יותר. בעצם כבר ללקוחות החברה אנחנו אחרי המפגש הזה נוציא בעצם מייל מפורט על היכולת בעצם להשתמש בשירותים דרכנו לתשלום בתנאים. לדוגמה, ביצעתם עסקה במערכת ה-Buy Now ברפפורט ותרצו לשלם אותה בעוד 60 יום. אז בעצם קבוצת מזלית תיכנס בנעליכם ותבצע תשלום מיידי לקבוצת רפפורט ותגבה מכם צ'ק למפרע או תסכים איתכם על פירעון של עוד 30 יום, 60 יום או 70 יום, 75 יום, מה שבעצם נוח לכם. הנושא הזה, בואו נדבר רגע על המימון בתעשיית היהלומים. תעשיית היהלומים היום, הישראלית, היא בתקופה מאתגרת, היא בתקופה שמצריכה חשיבה יצירתית, חשיבה מחוץ לקופסה, יוזמות חדשות, הדרך שלנו לחסוך בעלויות, הדרך שלנו לשפר את התזרים שלנו, ובעצם איך אנחנו יכולים לשפר את הביצועים העסקיים שלנו. אני חושב שגם כן עכשיו, עדיין החודש הזה הוא חודש שעוד אפשר לעשות בו עבודה, יש כמובן את הסיזן, את העונה עכשיו, אני מתאר לעצמי שעדיין חלקכם עסוקים בהזמנות, אבל הפתרון שאנחנו מוצאים הוא לא נקודתי, הוא עם קדימה, זאת אומרת, אתם יכולים להשתמש בפתרון הזה בינואר, בפברואר, ובעזרת השם גם בדצמבר הבא. אנחנו גם כן נלמד ביחד את הצרכים שלכם, ובמידה ונצטרך לבצע התאמות, נבצע גם כן התאמות. אז בעצם בואו נדבר כרגע על תעשיית היהלומים ועל אפשרויות המימון בה. נכון להיום אנחנו בעצם נותנים אשראי אחד לשני. הדרך שבה אנחנו נותנים אשראי אחד לשני כיהלומנים היא ללא מערכת מבוקרת. אם זה מבוסס בעיקר או על היכרות קודמת שלנו אחד עם השני, או על המלצות ורפרנסים של לקוחות אחד לשני, ובעצם אין פה מנגנון שיודע לנהל את הסיכון במתן האשראי. ההחלטה בדרך כלל מתבצעת לא על דוחות כספיים של החברה שאתה מוכר לו את הסחורה, ולא על הניתוח של הקרדיט סקור של החברה, אלא בעיקר על הבטן של המוכר ועל הפרצוף של הקונה, מה שנקרא. ואני חושב שזה מקום שאפשר להסתכל איך אנחנו יכולים לשפר את זה, איך אנחנו מנהלים את הסיכונים שם. הדבר הבעייתי הנוסף בתעשיית היהלומים זה צמצום המקורות המימון הבנקאיים לתעשייה. לדוגמה, בישראל בעשור האחרון אנחנו רואים ירידה של מ-2.7 מיליארד דולר לתעשיית היהלומים הישראלית לפחות מ-500 מיליון דולר. למרות זאת, התעשייה עדיין מאוד יציבה, אנחנו לא רואים פה אירועים דרמטיים קיצוניים, למרות שיש ירידה של כמעט 75, אפילו 80% בהיקפי האשראי שלנו. איך אנחנו עדיין מנצלים אשראי בשביל העסק לגדול? אז קודם כל, אשראי צורכים אותו בחוכמה. מה הכוונה? לנו אין שום אינטרס או מטרה לתת אשראי למי שלא יודע להשתמש בכלי הזה בתבונה. אשראי עולה כסף וצריך להשתמש בו כאשר מרוויחים כסף. מה זאת אומרת? אנחנו תמיד מעדיפים לממן עסקאות שבהם אנחנו מבחינים ורואים היגיון עסקי, שבעצם אבן שנקנית במחיר טוב, והפוטנציאל מחירה שלה הוא בהשתכרות גבוהה יותר, זאת אומרת בהכנסה גבוהה יותר. אז קודם כל בצד הזה חשוב מאוד שאם צורכים אשראי, יצרכו אותו בתבונה. כמובן שיש כל מיני אזהרות, שצריך גם כן דיסקליימרים להכניס, קצת להוריד את המצב רוח, אז כשאתה נותן אשראי, חס וחלילה מישהו לא מחזיר אשראי, אז הוא כפוף להוצאה לפועל, והוא כפוף, סליחה על הביטוי, על הוצאות פיגורים. הדיסקליימר המלא הוא לא אצלי, אבל אני מסביר שזה נושא שצריך לקחת בכובד ראש לפני שלוקחים אשראי. כיוון שהמימון בתעשיית היהלומים הישראלית קטן, אנחנו בעצם צריכים להישען אחד על השני, או על גופים פיננסיים חוץ בנקאיים, לצורך הנושא מזלית, היו פה עד לאחרונה גם כן פנינסולה שסיימו את תפקידם, ואנחנו מאמינים בתעשיית היהלומים הישראלית, ואנחנו מאמינים בכם, ואנחנו מאמינים גם כן בתקומה שלה, התקומה זו מילה חזקה עכשיו. ובעצם מה אנחנו רוצים לעזור לכם לעשות? אנחנו רוצים לתת לכם את האפשרות לבצע עסקאות במימון שלנו,
בין אם זה מימון של $5,000, ובין אם זה מימון של $500,000 בעסקאות יהלומים, כאשר אנחנו יודעים לנהל לכל עסקה ועסקה את המהות הרלוונטית לעסקה. מה זאת אומרת? זאת אומרת, בין אם זה אשראי שנתנו לעסקת יהלומים בגין בטוחות יהלומים, או בין אם זה בגין בטוחות נדל"ן, או קו אשראי סולו, או לכאורה צ'ק עם צד שלישי, שבעצם אנחנו יכולים להיעזר בהם כחלק מהתהליך של הבטוחה עצמה, ולכן אנחנו פתוחים לבצע כמה סוגי עסקאות, אבל שהמטרה הסופית שלהם לגרום לכם להיות יותר נזילים ויותר ערוכים לעסקה הבאה שלכם. כיהלומן לשעבר, אני הייתי מאוד שמח אם ניתן מזלית שהייתי יהלומן צעיר, כי הרבה פעמים, וחלקכם בטח תזדהו עם זה, כשמצאתי אבן שרציתי לקנות, שיש לי לקוח בצד השני, ולא יכולתי לקנות את האבן בגלל ענייני נזילות, הייתי צריך להכניס שותף לעסקה. השותף הזה זה בדרך כלל הייתה חברת יהלומים מאוד גדולה, או מישהו מאוד בכיר מהתעשייה, שבגין המימון שלו הייתי מפריש לו כ-50% מהרווח של העסקה. לא 3% כמו בביי נאו, 50%, חצי מהרווחיות, לפעמים גם כן יותר. ועשיתי לא מעט עסקאות כאלה כיהלומן קטן. והיום מזלית בעצם מאפשרת ליהלומן להגיד לו, תקשיב, אם יש לך עסקה טובה, אז אנחנו נעזור לך במימון העסקה, ואתה תיקח לצורך הנושא 98.5% מהעסקה, ואנחנו נגבנו לך עמלה או ריבית חודשית של 1.5%. זאת אומרת, הכסף נשאר בסופו של דבר בכיס של היהלומן. אשראי זה גם כן לא לכל החיים. רצוי מאוד שלוקחים אשראי, קובעים מה תחילת לקיחת האשראי ומה התאריך היעד בהחזרתו. וככל שאתה יכול לצמצם את השימוש במקורות המימון על מנת להחזיר למכור את האבן ולהחזיר את ההון החוזר מהאשראי, ככה השארת אצלך בכיס יותר כסף, ואנחנו תמיד בעד אשראי קצר טווח. האשראי הממוצע אצלנו כרגע בחברה הוא 3.7 חודשים, זה האשראי הממוצע שלנו, קצת פחות מ4 חודשים לעסקה. אנחנו כמובן נשמח לתת לכם פרטים נוספים במזלית, לתת לכם שם את האפשרות בצורה פרטית, לשבת עם איש האשראי שלנו, עם אשת האשראי שלנו, בחדר, קפה על חשבוננו, ולעזור לכם מה שנקרא לקבל את ההחלטות, להכין את עצמכם גם כן לשימוש ב-Buy Now, Pay Later, ומכאן אני נותן את רשות הדיבור חזרה לעמית, ואני אשמח לענות על כל שאלה שיש. תודה רבה זאב. טוב, קיבלתי פה כמה שאלות בצ'אט, אפשר עדיין להמשיך לכתוב שאלות בצ'אט, אני אענה לכם עכשיו. קודם כל שאלו אותנו שאלה אחת פה, אני מקווה ששומעים אותי, שרית צמני לי ששומעים אותי טוב. האם המוכר גם צריך לשלם קומישן? לא, המוכר לא צריך לשלם קומישן, המחיר ששמתם זה המחיר שתקבלו. כתבתם 1,000, תקבלו 1,000. אנחנו נוסיף את $3 שלנו ואת $15 ומקבלים את זה מהקונה. וגם הפוך, בתור קונים, כתבתם המחיר שמופיע בביי נאו, מה שהראיתי לכם קודם לכן, בואו נלך לשקופית של הרץ, שזה הכי פשוט לדעתי לראות את המחירים, כי שמתי אותם אחד מעל השני, כמו שאתם רואים פה, אם אתם מצליחים לראות את האותיות. אם הייתם קונים את זה ישירות היה 3749, אם אתם קונים את זה דרכנו זה 3877, המוכר יקבל 3749, אוקיי? זה מה שהמוכר מקבל, אוקיי? אלא אם כן הוא העלה מחיר זול יותר, אוקיי? זה אחד. 2, האם אפשר להציע? האמת שזו שאלה באמת טובה. גם לא רק שאפשר להציע, אלא גם אפשר להגיד למוכר שהאבן שלו לא בביי נאו, בוא נסגור מחיר, שים לי את האבן בביי נאו. ואז המוכר יגיד שהוא כבר מוכר בביי נאו ואת האבן הזאת הוא לא שם, והוא יעביר אותה לביי נאו, או שיצטרף אלינו לביי נאו, שזה גם סבבה. כלומר, בעצם אם אני עכשיו ראיתי אבן של חברה בשם זאב מהודו, וזאב הוא לא ביי נאו, אני אומר לו, שמע זאב, אני רוצה לקנות ממך, האבן היא $7,200, שימו אותה בביי נאו ב$7,200. הוא יתקשר לרפפורט בהודו, יעשה את המסמכים שצריך, באמת פשוטים ולא מורכבים, אם יוסיף את האבן תעבור לביי נאו, אני אקנה בעצם מרפפורט הודו, שיקנו את זה מזאב, ב$7,200, אל תעלב שאמרתי שאתה הודו, חס וחלילה, ובעצם זה קנייה בביי נאו, כשדיברתי ישירות עם המוכר, ואם המוכר רוצה להוריד את המחיר שלו, כי דיברתם איתו, והוא חבר שלכם, סבבה, לכו על זה, אנחנו בעד, תעשו את העסקה דרך ביי נאו, תחסכו את הכאב ראש, תחסכו את הצורך להגיע למינימום כדי לעשות משלוח חינם, תחסכו את חברות השילוח וכו'. זה הכל עלינו.
שאלו פה כמה זמן זה לוקח. אני כבר למדתי שבתקופה של היום אי אפשר להתחייב על זמנים. בגדול בעסקאות שעשינו עד היום, האבנים הגיעו תוך 4 ימי עבודה. כלומר, היה מזל ביום שלישי, האבן הגיע ביום ראשון, היה מזל ביום רביעי, אני חושב שהגיע ביום שני, תלוי בטיסות, תלוי במשלוחים, זה דברים שאני לא יכול להגיד בוודאות. יצא לנו בערך 4 ימי עבודה. אם כבר מדברים על מקרים שהיו לנו, אז ברוך השם יש כמה לקוחות ישראלים שכבר קנו ב-Buy Now והיו מרוצים. לקוח אחד שאמר לי שהוא לא היה מרוצה, זה לא היה בגלל רפפורט, בדקתי את זה לעומק. המוכר הבטיח לו שהאבן היא אין בקלאוד, והוא לא ביקש בקיוסה שלנו לבדוק אם היא קלאודית. האבן הגיע ואומר שהיא קלאוד, הערנו למוכר, אבל מרפפורט לא ביקשו לבדוק את זה. אם אתם לא בטוחים, אם אתם לא סומכים, אם אתם רוצים, אנחנו לא לוקחים על זה תוספת תשלום אפילו בינתיים. תגידו לנו מה לבדוק ונבדוק. איזה מדינות משתתפות בינתיים בעליות מוכרים? כמו שאמרתי, הודו, והמדינה השנייה זה ישראל, עדיין אין הונג קונג, עדיין אין עוד מוכרים. תנצלו את זה, כשהברזל חם, בואו תצטרפו ל-Buy Now, הודעה מחכה לפניות שלכם, וכולנו נשמח לעזור לכם למכור. ובתור קונים, הדרך הכי פשוטה לקנות ב-Buy Now, קליק לסל, אישור, צ'ק חני אלינו, האבן אצלכם תוך ימים בודדים, ואם יש לכם בעיה להביא את הצ'ק חני, זה נשמח לתת לכם את המימון. תודה רבה לכולם, כל מי שיש לו עדיין שאלה מוזמן לבוא, לגשת, לכתוב. שבוע טוב ומבורך ורק בשורות טובות, להתראות. בשורות טובות ולהתראות לכולם.